חיים, מדענים וחיים. אנחנו הולכים למסיבה, בכנסייה, ובנוסף אני גם חייבת מפגושים, כל מיני שאין חברים בחופש. אצלנו בבית מדליקים לראות את הרגעות לפיום וביהם פעילים ביחד לביבה ואנחנו אוהבים לבלות ביחד כדי משפחה ונהנים יורד. In my family we gather everyone together and we give presents to each other. And we give presents to each other and we always remember that Christmas is not about giving, it's about loving who you are and your friends.